אחד היסודות הגדולים שרבנו גילה לנו כדרך ועצה בכל החיים שלנו, זה העניין של עין טובה ולימוד זכות. רבנו הדגיש מאוד מאוד את הנקודה הזאת, והוא אמר שעם העצה הזאת צריך ללכת עד ביאת משיח צדקנו. רבי צדוק הכהן מלובלין, שהיה אחד מגדולי תלמידי הבעל שם טוב, אומר שמשיח יגאל את העולם על ידי העין טובה שיש לו. איך אנחנו עובדים ומהי העבודה שלנו בנקודה של עין טובה ולימוד זכות? זה כאשר אנחנו מתבוננים, שופטים, מצבים של אחרים, תמיד צריך לזכור, אנחנו לא יודעים למה בן אדם מתנהג כפי שהוא מתנהג. מי יודע מה עבר עליו, מה השורש שלו, איזה גלגולים יש לו, איזה יצרה יש לו, כמה מצוקות פנימיות יש בתוכו. ועל כל יהודי תמיד להשתדל לחפש את הנקודה הטובה, את הנקודה הטובה שבו. כאשר רואים בן אדם שבכלליות הוא הרבה פעמים לא מתנהג בסדר, אבל כשרואים שעדיין יש בו נקודות טובות, עדיין הוא עושה דברים טובים, זה סימן שעצם הנשמה שלו רוצה את הטוב. הרע שבה הוא מתנהג זה מצד האיסורים שעבר עליו, היצר הרע הגדול שהקדוש ברוך הוא נתן לו. הלימוד שלנו ללמד, לחפש נקודות טובות בכל יהודי, ולהבין שאם יהודי מתנהג לו בסדר, אנחנו לא יכולים לדעת למה, מה עבר עליו ואיזה יצרה יש לו. ההתבוננות הזאת של לחפש נקודה טובה בכל יהודי, זה הדרך של עין טובה ולימוד זכות. ורבנו אומר כך, האדם זוכה למתנות רוחניות מאוד מאוד גדולות בזכות זה שהוא הולך בדרך של עין טובה ולימוד זכות. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.